כשהמתפללים בכפר מוגייר באזור רמאללה הגיעו לתפילת הבוקר, זה מה שחיכה להם. جينا وقت صلاه الفجر واذا به المسجد مليان غبار مليان دخان بالسواد خلق مشتيخي المسجد له باش شكيروت مفويخين بفنيم قد نيروس ريداف של צמיג בוער שמי שהודאג לגלגל מבעד לחלון השבור במטרה לשרוף את המסגד. הכתובת שרוססה על קירות המסגד לא מותירה מקום לספק מי עומד מאחורי הצעד הזה. תג מחיר נכתב שם, ולידו עלי עין, שמו של המאחז הלא חוקי שנהרס רק בשבוע שעבר. זו כנראה שעת הנקמה. אחות צבא ומינהל אזרחים מגיעים למסגד, מעבירים מסרים מרגיעים לצד הפלסטיני. גם המופתי של ירושלים מגיע, אבל כאן מפנים אצבע מאשימה לא רק כלפי הימין הקיצוני. هذا من ابشع ما يقوم به المستوطنين ولكن ايضا لا يجرؤ اي مستوطن دخول هذه البلده الا بحمايه الجيش وحمايه هذه الحكومه الاسرائيليه المتطرفه. וזה בדיוק עלול להיות תרחיש האימים של כוחות הביטחון, מסגד שרוף שמצית עימות על רקע דתי. בלשכת ראש הממשלה ממהרים לומר היום, מדינת ישראל שמה לה לדגל את כיבוד חופש הדת והפולחן, ותפעל בנחרצות נגד כל מי שיפגע בעיקרון הזה. גם בלשכת שר הביטחון מבהירים שינסו להגיע כמה שיותר מהר לאחראים, גינויים גם מצד ראשי המתנחלים. פגיעה במקום תפילה, איזה מסגד או בית כנסת, הוא מעשה נבלה, דבר שלא יעשה. אם זה נעשה על ידי ישראלי, ואני מקווה שלא, זאת גם סיבה לבושה גדולה, אבל אם זה נעשה על ידי ישראלים שחושבים שבזה הם תורמים להתיישבות ביהודה ושומרון, אז זאת גם טיפשות גדולה. אבל לא כולם מסכימים עם הדברים. בימין הקיצוני אומרים היום כי הפגיעה במאחזים מייצרת תחושת כעס וקיפוח. התמונות האלה הן כבר ההשלכות שלה. על פי הפלסטינים מדובר בניסיון חמישי בשנתיים האחרונות להצית מסגד, ועם הלהבות האלה גם להצית את האזור כולו.